אז היי לכולם, אני היום אראה איזה קליפסים יש לי. יש לי עוד אחד כאן. אוקיי, בואו נתחיל. זה ורוד כזה ודרד, כזה שחור, כזה טייטל, ובלו כזה, פרוותי, של פרח, כזה כחול, כזה קצת חרא. יש לי כאלה שתיים. יש לי כזה שהוא מהמם נורא, אוהבת אותו. יש לי כזה שהוא שבור קצת. יש לי כזה. יש לי כזה שהוא של סבתות. יש לי כזה. ויש לי כזה גם. כזה. שתיים כאלה פה. ושתיים כאלה תאומים. וזה